שלום לכולם. הסרטון הזה הוא אחד מתוך 4 סרטונים, למעשה הסרטון הראשון מתוך 4 סרטונים שיסבירו על התקנת 2 תוכנות, האחת היא FreeCAD והשנייה היא ריפיטר. שתי התוכנות האלה הן למעשה התוכנות שאני אוהב לעבוד איתן, ואני בהחלט יכול להמליץ עליהן לעבודה עם מדפסת תלת מימד. התוכנה הראשונה, FreeCAD, היא תוכנה לעיצוב מודלים. בסרטון הראשון אנחנו נסביר את אופן הורדת התוכנה מאתר האינטרנט וההתקנה של אותה תוכנה. בסרטון השני אנחנו נעבור על הגדרות בסיסיות בתוכנה. בסרטון השלישי אנחנו נוריד את התוכנה ריפיטר. תוכנת ריפיטר היא תוכנה שבעצם בונה את הקוד שאיתו המדפסת יודעת לעבוד. הקוד הזה נכתב בשפת תכנות של G-קוד, וכמה הגדרות שיש בתוכנה לצורת ההדפסה וצפיפות ההדפסה ורזולוציית ההדפסה. כל הפרמטרים האלה הם בעצם פרמטרים שמוגדרים בתוך תוכנת ריפיטר. אז אנחנו בסרטון השלישי נוריד את התוכנה, ובסרטון הרביעי אנחנו נעבור על כמה הגדרות של התוכנה הזו. אוקיי, לאחר ההקדמה זו נתחיל עם ההורדה של התוכנה FreeCAD. לשם כך אנחנו ניכנס לגוגל, נרשום FreeCAD F16 דאונלוד. משם אנחנו ניכנס לאתר שהדומיין שלו הוא freecadweb.org. לא להיכנס לדומיינים אחרים, אני לא כל כך יודע מה רמת הקבצים שנמצאים שם, לכן לעקוב אחר האתרים המסוימים שאני נכנס אליהם. אוקיי, אז נכנסים לאתר שהדומיין שלו הוא freecadweb.org, מה שמצוין בגוגל אחרי שרשמנו FreeCAD F16 דאונלוד. משם אנחנו נכנסים לקישור הזה שנקרא GitHub, כי כשאנחנו נכנסים לאתר הזה, אז הוא מאפשר לנו להוריד את הגרסה האחרונה של התוכנה הזו, שהיא 0.18, אבל אם אנחנו רוצים להוריד גרסאות קודמות, אז אנחנו ניכנס לקישור שמצוין באתר הזה. לא להיכנס דרך אף קישור ל-GitHub חוץ מלקישור שמצוין באתר הזה. נכנסים לשם, משם הוא נותן לנו גרסאות אחרונות לתוכנה הזאת, כמו שאנחנו רואים, FreeCAD F18, FreeCAD F17, אנחנו נגיע ל-FreeCAD F16. FreeCAD F16, אנחנו לוחצים על הקישור הזה של FreeCAD F16, כאן הוא נותן לנו כל מיני קישורים של קבצי הורדה. אנחנו נתמקד בשני קישורים. קישור אחד נקרא FreeCAD F16 בלה בלה כפול 64 setup.exe, וקישור שני נקרא FreeCAD F16 וכו' כפול 86. שני הקבצים האלה בעצם הם קבצים שהם מיועדים למחשבים
מבוססים מערכות הפעלה של Windows בטכנולוגיה של 64 סיביות, שהקובץ הזה כפול 64 מתאים לו, ומערכת הפעלה, מחשב עם מערכת הפעלה Windows בגרסה של, בטכנולוגיה של 32 סיביות, הכפול 86 מתאים לו. אז אנחנו כרגע עכשיו נסביר בקצרה איך אנחנו מגיעים לידיעה איזה מערכת הפעלה מותקנת אצלנו במחשב. אז הולכים למערכת שנמצאים בלוח בקרה במחשב מסוים, או בהגדרות במחשב, במערכת הפעלה מסוימת אחרת. על כל פנים נכנסים לקישור של במחשב שהוא בעצם המערכת שלנו. אז לגבי Windows 10 אני לוחץ לחצן ימני על החלונות, ומגיע פה לכיתוב שנקרא מערכת, או אם זה באנגלית זה נקרא System. לוחצים, וכאן בפרטי המכשיר יש לנו את הפרטים שאותם אנחנו מחפשים. אז בואו נחפש את הסוג מערכת. אז רשום לנו כאן בפירוש שהמערכת שלנו מערכת הפעלה של 64 סיביות. אם זה ככה, אז אנחנו נוריד נחזור לפה, אנחנו נוריד את הקובץ הזה, FreeCAD 016-6712 כף תחתית X64. למי שרשום 32 סיביות יתכבד ויוריד את הקישור לקובץ הזה. אז אנחנו נוריד כרגע את הקובץ הזה, נמתין שהוא ירד עד הסוף. אוקיי, אז אחרי שהקובץ ירד, אנחנו לוחצים על החץ הזה שהוא כלפי מטה, לוחצים על הצק בתיקייה, ודאבל קליק על FreeCAD, על הקובץ בעצם שהורדנו כרגע. אוקיי, הוא נותן לנו פה הערת אזהרה של המערכת. אנחנו מאשרים את ההתקנה. גם פה יש איזושהי הערה, הבטחה או אזהרה. אנחנו מאשרים את כל ההערות שנמצאים שם לאופציה שמשהו יתרחש בזמן ההתקנה. הם לא רוצים לקחת אחריות, אז הם רוצים את האישור שלכם. כאן אנחנו מאשרים את המיקום של התוכנה בתוך הפרוגרם פיילס. כאן אני כן סימנתי וי להוספת הרכיב add Python Pet. הרכיב הזה הוא בעצם למתכניתים, אבל ייתכן שאנחנו נצטרך להשתמש בו בעתיד, כך שאם נרצה להגיע לאיזושהי תכונה בתוכנה, אז שלא נופתע לגלות שהיא לא עובדת מהסיבה הזאת, מהסיבה שלא התקנו את הרכיב הזה ולא נדע למה. אז להזיק זה לא מזיק, אפשר בהחלט להוסיף את הרכיב הזה. install. אחרי שהוא סיים את ההתקנה אנחנו לוחצים על close, סוגרים את כל החלונות של ה-Windows. אנחנו נלך לתוכניות ונראה היכן זה הותקן, וזאת כדי ליצור קיצור דרך על שולחן העבודה. בואו נראה איפה זה. מן הסתם ב-F, FreeCAD, כן, הנה FreeCAD 016. אני מוציא את זה לשולחן העבודה, עוזב, והוא יוצר לי פה קיצור דרך.
כאן אנחנו מסיימים את הסרטון הראשון מסדרת 4 הסרטונים. כדאי שתירשמו ותלחיצו על הפעמון כדי שתדעו מתי יגיע הסרטון הבא. כאמור בפתיח, הסרטון הבא יהיה על הגדרות בסיסיות בתוכנת FreeCAD. תודה על הצפייה ולהתראות בינתיים.